איזה סליזים ברמות. עזר לצפות בזה בימות גבר. שכולם מסתכלים. תתחיל אתה. מה זה אתם? תשמעו את הפרצופים שלו. ככה הייתי רוצה באמת לראות את זה. איזה בג'אז'ים יש להם. מה זה הציצים האלה? סיליקון, סיליקון טבעי, סיליקון. רוסיות. אם אני אגיב, אתה יודע, לבעיות בבית. תראי את הפלייבוי של אבא שלי. פישנזון. למורשת. נתן לך זה דרק. גיל 13 שלום. איזה גוף יש להם? איזה גופות. איזה גוף, לא מעניין אותך. סיליקון, סיליקון. משהו. לא. אני הזדעזעתי על מהציצי. תסתכל, יותר גינקולוג. אני לא רואה טוב. משהו, יש גם שערות. זה אולד סקול אחוז שרמוט. מרגיש צורך לעשן פרלמנט ומעולם לא עישן. זה ברבי אמיתית? אוי אוי, דחפה לאצבע. גולדי הון? תביא לי כפפות. כאילו יחסית חדש, הייתי מצפה שזה יהיה דוד. שרת עיתון אחר כך? ראשונה בחיי, אני מרגיש את הצורך לעשות את הפעולה שמעולם לא עשיתי. כן. תראה איזה תחת. אוי ואבוי לי. מה אלה הדברים האלה? סיליקון בתא BBL. וואו, זה יפה. עכשיו אנחנו מדברים. זה תימניאן או את... חשבתי איזה אתיופי. אוי, זה עלה. מה זה? מקווה שאת... סוף סוף רועי ואלמוג מביאים לכם נכד. הלוואי. מקווה שהכנתם את הפניסטים. אתם הולכים להיות דודים שרופים. רגע, מה זה שם? רגע, מה? לא נכון. אשכרה. זה הסיפור. מה זה, אתם בהיריון? באמת? כן. לא נכון! מה? תקחי את זה שם. טוב, תביא, תורס לי את המגזין. רבים. זה הנכד שלי או הנכדה שלי. לא נכון. אותי שמנה. זה עולם אבל זה מגיע ישר לתוך החוברת הזאת. כל מה שפה זה עשיתם כדי להגיע ל... גודל שכבר אפשר לדעת אם זה בן או בת? במקרה של צברי גם אפשר יהיה לדעת על מאוחר. אני אגיד לך גם אם הוא סטרייט. ממי הוא בתוכי, אין מצב. הרבה דברים היו בתוכך.